טוב, ברוכים הבאים שוב. היום אנחנו הולכים לקרוא את פרקים 4-5 של רייג' של סטיבן קינג. נמשיך מאיפה שעצרנו. אז בלי לדבר יותר מדי. פרק 4. משרדי המנהלה של תיכון פלייסרוויל נמצאים בקומה השלישית, יחד עם אולם הלימודים, הספרייה וחדר 300, שהוא חדר ההקלדה. כשאתה דוחף את הדלת במדרגות, הדבר הראשון שאתה שומע הוא הקליק-קלק הקבוע הזה. הפעם היחידה שהוא נחלש היא כשהפעמון קורא למעבר לשיעור הבא, או שלגברת גרין יש מה לומר. אני מניח שהיא בדרך כלל לא אומרת הרבה, כי מכונות הכתיבה כמעט ולא מפסיקות. יש שם 30 מהן, יחידה של מכונות אנדרווד, שזה מותג של מכונות כתיבה, אפורות עם צלקות קרב. הן מסומנות במספרים כדי שתדע איזו מהן היא שלך. הצליל לא מפסיק, קליק-קלק, קליק-קלק, מספטמבר עד יוני. אני תמיד אקשר את הצליל הזה להמתנה החרדתית במשרד החיצוני של משרדי הניהול, למר דנבר או למר גרייס, צמד השתיינים המקורי. זה דומה מאוד לסרטי הג'ונגל שבהם הגיבור והחברים שלו נכנסים עמוק לתוך אפריקה האפלה ביותר, והגיבור אומר, למה הם לא עוצרים את התופים המפוצצים האלה? וכשהתופים המפוצצים מפסיקים, הוא מסתכל על ההלווה המוצלת והמרשרשת ואומר, אני לא אוהב את זה, זה שקט מדי. הגעתי למשרד מאוחר רק כדי שמר דנבר יהיה מוכן לראות אותי, אבל פקידת הקבלה, גברת מרבל, רק קריחה ואמרה, שב צ'רלי, מר דנבר יהיה כבר איתך. אז התיישבתי מבעד למעקה הדק, שילבתי את ידיי וחיכיתי שמר דנבר יהיה איתי. ומי זה בכיסא השני, מלבד אחד מחבריו הטובים של אבי, אל לטרופ. הוא נתן לי גם את המבט המגניב והישן והטוב, אני יכול לומר לך. היה לו תיק על ברכיו, ולידו כמה ספרי לימוד לדוגמה. מעולם לא ראיתי אותו בחליפה לפני כן. הוא ואבי היו זוג ציידים אדירים. רוצחים של הצביעים, חדי השיניים האמתניים והחוגלה הרוצחת. הייתי פעם במסע צייד עם אבי ואל וזוג חברים נוספים של אבי. חלק מהמסע הבלתי נגמר של אבא, לעשות גבר מהבן שלו. שלום, אמרתי, ונתתי לו חיוך גדול ואוכל חרא. ויכולתי להבין מהאופן שבו הוא קפץ שהוא ידע עליי הכל. היי, צ'רלי. הוא הביט במהירות בגברת מרבל, אבל היא עמדה על רשימות נוכחות עם גברת ונסון מהדלת הסמוכה. אין שם עזרה. הוא היה לגמרי לבד עם בנו הפסיכוטי של קרל דקר, הבחור שכמעט הרג את המורה לכימיה פיזיקה. טיעון מחירות, שאלתי אותו. כן, זה נכון. הוא חייך כמיטב יכולתו. רק מוכר את אותם הספרים הישנים. באמת מוחץ את התחרות, הוא קפץ שוב. טוב, אתה מרוויח קצת, אתה מפסיד קצת. אתה יודע, צ'רלי. כן, ידעתי את זה. לא התחשק לי להציק לו יותר. הוא היה בן 40 והתקרח והיו לו ארנקי תנין מתחת לעיניים. הוא הלך מבית הספר לבית ספר אחר במכונית ביואיק סטיישן עמוסה בספרי לימוד, והוא יצא לצוד במשך שבוע בנובמבר בכל שנה עם אבי וחבריו של אבי במעלה נהר האלגש. נהר האלגש. בשנה אחת הלכתי איתם. הייתי בן 9 והתעוררתי והם היו שיכורים והם הפחידו אותי. זה היה הכל. אבל האיש הזה לא היה מפלצת, הוא היה רק קרח בן 40 וניסה להרוויח כסף. ואם הייתי שומע אותו אומר שהוא ירצח את אשתו, זה היה רק דיבורים. אחרי הכל, אני הייתי זה עם אדם על הידיים. אבל לא אהבתי את האופן שבו עיניו התרוצצו סביב, ולרגע, רק לרגע, יכולתי לתפוס את קנה הנשימה שלו בין ידיי ולמשוך את פניו אליי ולצרוך לתוכם. אתה ואבי וכל החברים שלך, כולכם צריכים להיכנס איתי לשם, כולכם צריכים ללכת איתי לגרין מנטל, כי כולכם בזה, כולכם חלק מזה. במקום זאת ישבתי והתבוננתי בו מזיע, וחשבתי על זמנים עתיקים. וואו, לא אוהב אותו, פרק 5. התעוררתי עם צמרמורת מסיוט שלא היה לי הרבה זמן. חלום שבו הייתי באיזו סמטה עיוורת חשוכה ומשהו בא אליי. איזו מפלצת שפופה, אפלה, שחרקה וגררה את עצמה. מפלצת שתוציא אותי מדעתי אם אראה אותה. חלום רע. לא היה לי את זה מאז שהייתי ילד קטן, והייתי ילד גדול עכשיו, בן 9. בהתחלה לא ידעתי איפה אני, אלא שזה בטוח לא היה חדר השינה שלי בבית. זה נראה קרוב מדי, והריח שונה. היה לי קר וצפוף, והייתי צריך להשתין משהו נורא. היה פרץ צחוק קשה שגרם לי לטלטול במיטה שלי. אלא שזו לא הייתה מיטה. זה היה תיק. אז היא כבר מין זקנה מזדיינת. זקנה פה זה מתורגם מבג, אז כאילו שאלה על תיק, וגם קרא לו תיק. מצחיק. אמר אל לטרופ מעבר לקיר הבד. אבל מזדיינת זו המילה החשובה כאן. קמפינג, הייתי בקמפינג עם אבא שלי וחבריו. לא רציתי לבוא. כן, אבל איך אתה מוותר על זה, זה מה שאני רוצה לדעת. זה הסקוטי נורוויס, או נורביס, עוד אחד מחבריו של אבא. הקול שלו היה מטושטש ועמום, ושוב התחלתי לפחד. הם היו שיכורים.
אני פשוט מכבה את האורות ומעמיד פנים שאני עם אשתו של קרל דקר, אמר אל, והיה עוד רעש צחוק שגרם לי להתכווץ ולהצטמרר בשק השינה שלי. או אלוהים, הייתי צריך להשתין, לשחרר, להכין לימונדה, איך שרצית לקרוא לזה, אבל לא רציתי לצאת לשם בזמן שהם שתו ודיברו. הסתובבתי אל קיר האוהל וגיליתי שאני יכול לראות אותם. הם היו בין האוהל למדורה, והצללים שלהם גבוהים ונראים חייזריים, הוטלו על הבד. זה היה כמו לצפות במופע ששיות קסם. ראיתי בקבוק צל עובר מיד צל אחת לאחרת. אתה יודע מה אני הייתי עושה אם הייתי תופס אותך עם אשתי? אבא שלי שאל את אל. בטח תשאל אם אני צריך עזרה, אמר אל, והיה פרץ צחוק נוסף. צללי הראש המוארכים על קיר האוהל התנדנדו למעלה ולמטה, קדימה ואחורה, בשמחה חרקית. הם לא נראו כמו אנשים בכלל, הם נראו כמו חבורה של גמלי שלמה מדברים, ופחדתי. לא, ברצינות, אמר אבא שלי. ברצינות. אתה יודע מה הייתי עושה אם אתפוס מישהו עם אשתי? מה קרל? זה היה רנדי ארל. אתה רואה את זה? צל חדש על הבד. סכין הציד של אבא שלי, זו שנסע ביער. זו שראיתי אותו אחר כך מפלט את הצבי, מטיח אותה במעיים של הצבי עד הקצה, ואז קורע כלפי מעלה, השרירים בזרועו מתנפחים, שופכים החוצה מעיים ירוקים ותוססים על שטיח של מחטים ועזוב. אור האש וזווית הבד הפכו את סכין הציד לחנית. אתה רואה את הבת זונה הזו? אני תופס איזה בחור עם אשתי, הייתי מצליף בו מעל הגב וחותך לו את האביזרים. הוא היה משתין בישיבה עד סוף ימיו, נכון קרל? זה היה הובי לבסק, המדריך. הצמדתי את ברכיי לחזה וחיבקתי אותן. בחיים שלי לא הייתי צריך לשירותים כל כך, לפני ומאז. אתה צודק לעזאזל, אמר קרל דקר, אבי היקר. מה עם האישה המדוברת, קרל? שאל אל לטרופ. הוא היה מאוד שיקור. אפילו יכולתי לדעת איזה צל הוא שלו. הוא התנדנד קדימה ואחורה כאילו הוא יושב בסירת משוטים במקום על בול עץ ליד המדורה. זה מה שאני רוצה לדעת. מה אתה עושה עם האישה שנותנת למישהו להיכנס לה בדלת האחורית? סכין הציד שהפכה לחנית נעה באיטיות קדימה ואחורה. אבי אמר, הצ'רוקי נהגו לשסף את אפם. הרעיון היה לשים כוס ישר על הפנים שלהם, כדי שכל אחד בשבט יוכל לראות איזה חלק מהם גרם להם לצרות. הידיים שלי עזבו את ברכיי והחליקו עד המפשעה שלי. חפנתי את השחי ואיבדתי בצל סכין הציד של אבי נע לאט קדימה ואחורה. היו התכווצויות נוראות בבטן שלי. הייתי עתיד להשתין בשק השינה שלי אם לא הייתי קם והולך מהר. שיסו להם את האף, אמר רנדי. זה די טוב לעזאזל. אם עדיין היו עושים את זה, חצי מהאנשים בפלייסרוויל היו חוטפות בשני הקצוות. לא אשתי, אמר אבי בשקט רב. ועכשיו ההשמצה בקולו נעלמה, והצחוק מהבדיחה של רנדי פסק באמצע שאגותיו. לא, כמובן שלא, קרל, אמר רנדי באי נוחות. היי, זין, קח משקה. הצל של אבי הטה את הבקבוק לאחור. לא ישסף לה את האף. אמר אל לטרופ. הייתי יורה לה ישר בראש הבוגד שלה. הנה לך, אמר רובי, אני אשתה לזה. לא יכולתי להחזיק את עצמי יותר. התפתלתי מתוך שק השינה והרגשתי את אוויר אוקטובר הכס נוגס בגופי שהיה עירום מלבד זוג מכנסיים קצרים. זה נראה כאילו הזין שלי רצה להתכווץ ישר לתוך הגוף שלי. והדבר היחיד שהמשיך להסתובב במוחי, אני מניח שעדיין ישנתי בחלקו וכל השיחה נראתה כמו חלום, אולי המשך של המפלצת החורקת בסמטה. זה שהייתי קטן יותר, נהגתי להיכנס למיטה של אמא שלי אחרי שאבא לבש את המדים שלו ויצא לעבודה בפורטלנד. נהגתי לישון לידה שעה לפני ארוחת הבוקר. חושך, פחד, אור המדורה, צללים כמו גמל שלמה. לא רציתי להיות בחוץ ביערות האלה 70 קילומטרים מהעיר הקרובה ביותר עם האנשים השיכורים האלה. רציתי את אמא שלי. יצאתי דרך כניסת האוהל, ואבי הסתובב לעברי. סכין הציד עדיין הייתה בידו. הוא הסתכל עליי, ואני הסתכלתי עליו. אף פעם לא שכחתי שאבא שלי עם זיפי זקן אדמדם על פניו וכובע ציד מורם על ראשו וסכין הציד בידו. כל השיחה נעצרה. אולי הם תהו כמה שמעתי. אולי הם אפילו התביישו. מה לעזאזל אתה רוצה? שאל אבא שלי, מכסה את הסכין. תן לו לשתות, קרל, אמר רנדי, ונשמע שאגה של צחוק. אל צחק כל כך עד שהוא נפל. הוא היה די שיקור. אני חייב להשתין, אמרתי. אז לך תעשה את זה למען השם, אמר אבא שלי. הלכתי לחורשה וניסיתי להשתין. הרבה זמן כלום לא יצא. זה היה כמו כדור רך וחם של עופרת בבטן התחתונה שלי. לא היה לי שום דבר מלבד פין באורך של ציפורן. הקור ממש צימק אותו. סוף סוף זה הגיע, בשיטפון מעביל גדול, וכשהכל יצא ממני חזרתי לאוהל ונכנסתי לשק השינה שלי. אף אחד מהם לא הסתכל עליי. הם דיברו על המלחמה. כולם היו במלחמה. אבא שלי צד את הצבי שלו 3 ימים מאוחר יותר ביום האחרון של הטיול. הייתי איתו. הוא הוריד אותו בצורה מושלמת, בקבוצת השרירים שבין הצוואר לכתף, והמסכן ירד במכה. כל היופי נעלם.
ניגשנו אליו. אבא שלי חייך, שמח, הוא שלף את הסכין שלו. ידעתי מה הולך לקרות וידעתי שאני עומד לקבל בחילה, ולא יכולתי להתאפק מכל זה. הוא שתל רגל משני צידי הצבי ומשך את אחד מרגליו לאחור ודחף את הסכין פנימה. קרע אחד מהיר למעלה והקרביים שלו נשפכו החוצה על קרקע היער, ואני הסתובבתי ופלטתי את ארוחת הבוקר שלי. כשהסתובבתי אליו בחזרה הוא הסתכל עליי. הוא מעולם לא אמר כלום, אבל יכולתי לקרוא את הבוז והאכזבה בעיניו. ראיתי אותם שם מספיק פעמים. גם אני לא אמרתי כלום. אבל אם הייתי מסוגל, הייתי אומר, זה לא מה שאתה חושב. זו הייתה הפעם הראשונה והאחרונה שאי פעם יצאתי לצוד עם אבא שלי. טוב, אלה הפרקים. נשמע כמו קרייטוס ואטראוס. הסצנה האחרונה הזאת אני חייבת לומר. לא יודעת אם מישהו פה מכיר בקהל, אבל כן. וזהו, נתראה בקרוב לשאר. ביי ביי, ביי ביי.